תום. דומי. מתעורר. תודה לאל. אני אבטל את האמבולנס. תום, תום, אתה לא מבין איזה מזל יש לך שבן היה שם, הוא הציל אותך. הוא משך אותך למעלה עם החולצה שלו, ואז התעלפת, והוא רץ 40 דקות לקרוא לנו. תגיד לו תודה, כי בלעדיו היית בטח שם. למה אתה לא אומר אותו? בסדר. לא, אתה גמרת אותי שם, אחי, לגמרי, כאילו. מה אתה נופל לי מצוק פתאום? מה אתה מתעלף לי ככה? לא, הלב שלי עדיין דופק, שתהיה בעניינים. אתה בסדר? אתה רוצה להגיד משהו? אתה יכול? מי אתה?